זונה מזדן. לירן, אתה צריך פחות לזוז. איזה גול. איזה גול. לירן, רק תחשוב שכדורגל הוא מוכר. אני יכול להוריד את זה בעריכה, אבל עדיין. עכשיו הוא סתם מגזים. אם אתה מפסיד אז אתה מפסיד בשידור חי, לירן. איזה משחק מותח, 2-1 ללירן. הסרטון יעלה לי יפה ומטומטם שלי. אתם חייבים להיכנס ולראות את כל הסרטונים. יש כאלה מה זה מצליחים, ולירן ינצח.